כל הגברים להוריד חולצות לאט לאט ולפי הסדר. יאללה, תפזר את ההפגנה, לא קרה פה כלום. פזר, פזר! אחי, עד שלנו חזר. מה עם הבחור הזה שלך? מה איתו? זה מחבל חתיך. אלה השותפים שלי, זה יאלי, זאת לולו, וזה... אני אשרף. תל אביב, אשרף, אשרף, תל אביב. אז ככה יהודים מתנשקים. אז ככה ערבים מסתיינים. הוא ברח משם, אין לו אישור שיהיה פה, אם תופסים אותו, הוא עף לכלב וישר מחזירים אותו. אה, זה בעצם רוח פוליטי. אני ממש אוהב את תל אביב, חבל שכל מסביב פה כזה חרא. באמת, אולי מישהו מכם מכיר איזשהו פלסטיני נחמד שיכול לבוא למפגשים שלנו, זה יעזור. מה? רציתי לדבר איתך על אופציה לכתבה. חשבתי איך נראה תל אביב, כאילו מנקודת המבט של הפלסטינאים וזה. יאללה, מצטער, אני צריך... נזל אותה, יאללה, ניר. יעתיקו לעבי.